חברים, אנחנו עושות עוגיות. דבר ראשון צריך קמח, כוס אחת רגילה, שוקולד וביצה, לא משנה איזה שוקולד, כף אחת של שוקולד. אנחנו משתמשות בשוקולד שחר. שמנו כבר שוקולד, ועכשיו את הביצה עושים. שמנו את הביצה, עכשיו כוס שלמה של קמח. טוב, אז אנחנו מלוכלכות. ושמנו את הביצה ואת השוקולד, עכשיו נשים כוס אחת של קמח. מי שצריך יכול להוסיף עוד שוקולד, רק אם נראה בעיניים שחסר לו. עכשיו שהרבבנו את זה, אנחנו מתחילות ללוש. אז ככה זה אמור להיות, אחרי שמערבבים ונשיב אותו הרבה. ואחרי זה נראה לכם עוד. טוב, יש את הצורות האלה, לא משנה את הצורה, זה באמת שלא משנה. קודם אתם עושות כזה, וזהו, חכו. ככה מגלגלים את זה, אם זה לכם גדול, אז ככה זה אמור להיראות. אם זה הרבה יותר גדול, מעולה. אם זה קטן, זה בסדר. טוב, אז בינתיים מגלגלת. טוב, אז אני עשיתי את הצורות, ועכשיו נחכה ליד. סיימתי, זה קטנצ'יק. לא נורא. טוב, שלב אחד. זה שלב במיקרו. כן, זה במיקרו לחצי דקה. תעשו את הצורות שלכם, היא עשתה את הצורה שלה, ואז זה יהיה מוכן דקה וחצי. לא נראה לכם מוכן, אתם יכולים להרגיש שאתם יכולים עוד דקה וחצי, אבל אם זה עוד דקה וחצי, אז כאילו זה כבר... אז רק אם זה לא מספיק, 2 דקות וחצי, כאילו דקה וחצי ועוד דקה וחצי, אז כאילו... איוש, זה המתכון. אם יהיה לכם טעים, תגידו בתגובות. אני דקה אעשה לכם את התוצאה, טעימה. אז חכו שזה ייגמר במיקרו. טעימה. מאור מתחילה מהענק. וואי, תקשיבו איזה ענק זה. אימא'לה, אתם חייבים לראות. כל זה מלא שוקולד בפנים, אז כאילו... ליטרלי צריך דבר כזה בשביל להאמין את זה. כן. טוב, כשנשמע מוכן, תוציא איזה 1, 2, תראי להם. טוב, תראו. אומייגאד, זה מגרה. אם זה מגרה אתכם, סליחה. הפכתי את המים לפטל. אני תואמת את זה, את הקטנצ'יק ארנב. וואי, זה מלא בשוקולד. וואי, זה כמו פסטיק, אבל זה טעים. עכשיו אני תואמת. אני נראה לי אתחיל. רגע שלא, אבא תעבור כבר, נו. ממנו. וואו. הוא מלא גם בשוקולד?